הכינו פרק יפה מחיי בצורה מרשימה, אל תבכי. עברתי תקופה, גדלתי פה, התחלתי פה כחייל, שהיה, לשכת העיתונות הייתה משולבת עם דובר צה"ל, ופרשתי פה אחרי שעברתי את כל התפקידים שעשיתי אי פעם בחיים, ואהבתי את המקום הזה ואני אוהב את המקום הזה, ואני מקווה שהמקום הזה ימשיך לפרוח כי הוא חשוב מאוד למדינת ישראל. ואם מסתכלים אחורנית על החומר שלי, זה בעצם מדינת ישראל. אני רק מתעד, אני לא עושה שום דבר כדי להשפיע על מה שיקרה, אבל אני מקווה שאני תיארתי בצורה יפה ושתשאיר איזה שריטה בהיסטוריה של עם ישראל. אני ממש שמח שעבדתי עם מנהיגי מדינת ישראל. אני רוצה להגיד לך, לירן, עבדתי עם כל הדוברים, אבל לדעתי מדן פתיר ועד היום היו רק 2 דוברים שהייתי מדבר איתם. יותר מה זאת אומרת, לא על נושא העבודה. דן פתיר היה כזה, ואתה לירן, אני רוצה להגיד לך, אתה גדול מבחינת הצלמים. מבחינתי בכל אופן היית נהדר. איפה מנהל לשכת העיתונות? ניצן יצא, אבל גם ניצן הכניס פה רוח למפרצים בצורה שהרבה מאוד שנים... הנה, תגיד עוד פעם את המשפט. אני עוד פעם אומר, ניצן הכניס רוח למפרצים של לשכת העיתונות בצורה כזו שלא הייתה שנים רבות, ולא משנה מי היה המנהלים. ואני רוצה להגיד לכם שאם הוא ימשיך בקצב הזה, שוב לשכת העיתונות תהיה מקום מאוד מכובד, כמו שהייתה בימי מויש פרלמן, שהוא היה דובר הממשלה, דובר צה"ל ומנהל לשכת העיתונות הממשלתית. בעזרת השם. ולצוות שנשאר פה, שימשיכו לעשות את עבודתם בצורה יפה ומוצלחת. ותודה מיוחדת לילדים שלי ולנכדים שלי ולנכדות שלי, שהם מלווים אותי כל חיי, כשהרבה זמן אני בחוץ לארץ ומדבר איתם, פעם היה לדבר איתם בטלפון, זה היה משהו כמעט בלתי אפשרי. אבל אני זוכר ימים שצלצלתי להם מהמטוס של נשיא ארצות הברית, והיום אתה יכול לדבר איתם חופשי בפלאפון מכל מקום בעולם. זה לא יאומן הטכנולוגיה, והייתי שותף לה ואני שמח, אני מודה, רוצה להודות גם לאנשי תקשורת ראש הממשלה, שהם תמיד מעודדים, על אף שהם כל הזמן מצלצלים וכל הזמן מזיקים, הם מעודדים וחברים טובים. הרבה מאוד זמן עבדתי לבד, ואז יום אחד בא חידוש טכנולוגי בימי יצחק רבין, גילו שאנשים זזים בתמונות. ואז קמה מחלקת הוידאו בלשכת העיתונות, ואיתם כל הנסיעות בכל מקום בארץ, בג'יפ, עם נהגים, עם טיסות, אנחנו מלווים עם הצוות של הוידאו של לשכת העיתונות, שהם חברים מאוד קרובים שלי, ואני מקווה להיות קרובים. טכנולוגיה, הרבה מאוד שנים הייתי לנטל על אדם אחד שכולם מצלצלים. עמוס, איך עושים את זה? אני מבטיח לך, עמוס, שגם אחרי שאני אעזוב, אני אצלצל. זהו, תודה רבה. תודה.